דיווחי התנועה לשעה זו. כביש ירושלים תל אביב עמוס ממחלף הראל לכיוון שורש. מאזיננו אריק בן כנען מדווח על עומס תנועה חריג בכניסה ליישוב יד בנימין. אריק תזמן את הכניסה ליישוב בכביש 3 בחצי שעה. עד כאן הדיווח לשעה זו. מה קורה פה? זה כמה זמן יאללה יאללה, איזה יישוב זה? תוני סבא! אז אני רוצה לדעת עכשיו איפה סבתא שלך הייתה בצבא, אבל עכשיו. בפעם החמישית אני אומר לך. סבתא שלי הייתה בגולני. סבא שלי היה בגדוד נהגי הפרדות. לא מכיר. דוד שלי היה שיקמיסט, והפודל של דודה שלי היה בעוקץ. אני כבר יכול להגיע הביתה. אני לא יודע, אני צריך לשאול נפתלי. גדוד נהגי פרדות, זה טוב? אתה עושה לי פה פקק מותק. באמת, תיסע כבר. באמת, פוטין. יא אללה. אוף, יא אללה, הפקקים האלה, יא אללה, עוף. אחי, בזמן האחרון, יא עיוני, נהיה כל כך קשה פה. קשה פה לעבוד, קשה. לא נותנים לכם לעבוד. אי אפשר לעבוד, מה נעשה? אז איפה נלקי היום? אני לא יודע, אולי נפתח בדפי זורק. תפתח, תסתכל. חלק אסקוזידו, קוראים לו אסקוזידו. תסתכל, נראה. לפי השם. מי יוצא? יאללה, פתח. פתח. אללה מזל. או! קופל! עוד פעם קופל! למה לא קופל? היינו אצל קופל כבר! למה לא קופל? היינו אצלו כבר פעם אחת! נפתח שוב? עוד פעם! יאללה, על המזל. נעשה פעם נוספת. אני מדפדף על הגורל, יא מג'נון. יאללה, הנה. קופל! עוד פעם קופל! למה לא קופל? ניקינו אצלו כבר הכל, לא נשאר כלום מה לנקות! וואלה, בעבודה הזאת חשוב לקפה אחי, אתה צודק. בוקר טוב, דוברי אוטרה. איך אני אראה אותך, אני יודע אתה ואני משפחה. לאן אתה? לאן אני? להשתזף עם בייגה שוחט בפניאס. תעשה צחוק ממני. לאן אני? להוריד כיכר ביד בנימין. יד בנימין הכל מלא כיכר, לא צריך יותר. תודה, סיסה. רגע, אני בודק. לא, אני לא טועה. יש לי הזמנה לכיכר ביד בנימין. אני תכף בדק זה. הלו נפתלי, יש פה מישהו שאומר הוא צריך להוריד כיכר. אתה מכיר משהו דבר כזה, כיכר יד בנימין? יש על המטען חורק, אם נופל עליך אתה מיד חורק במקום, אז להכניס אותו. ידוע לי שמשפחת כהן חסר להם כיכר ליד הבית והם רוצים כיכר, אז זה בסדר, זה מאושר, תבדוק תעודת זהות, תרשום אותם ביומן, תודה. אז אני מכניס, בסדר נפתלי, כל טוב. בוא ניקח משהו אחר, אחרון ודי. אחרון ודי אחי, זהו, אין לי כוח יותר, עבודה קשה. יאללה, פעם אחרונה ודי. פעם אחרונה ודי, אבל על המזל, על המחטוב, פעם אחרונה. מה יוצא? הנה. הרב, בנצי אלגזי. הרב אלגזי, היינו אצלו בפייט, לא היה כלום. למה לא? הכל בבית שלו, רק מוכתבים. עם מתכון למרק. איזה מרק? מרק צ'ורבה. צ'ורבה מרבנן. וואלה. כן. יא אללה, אז מה נעשה אחי? טוב, אין מה לעשות. נבוק. איים, שנבוט חמלה לעזם לך. עצור, נו מה יהיה איתך? איפה מדבקה? גם בזה מדבקה, יאללה עם השטויות שלכם.
בוקר טוב, סבח אל-חיר, לאן אתם? וואלה, כל הכבוד לך שאתה פה שומר. פה זה מקום מאוד מסוכן, תן אחי כיף על השמירה שלך, כל הכבוד. תדע לך, אני אספר לך סיפור שהיה לי פה ביישוב הזה. אני הלכתי פעם בדונה ג', הלכתי עם כיפה גדולה, ופתאום רצתי, נפלתי. וואלה, רציתי למות. אבל וואלה, רחמים לא ידע. אז מה עשיתי? קפצו עליי, התנפלו עליי, אמרתי לעצמי, השומר ביישוב הזה זה הכי מסוכן בעולם. אז מה נעשה? חייבים להתפרנס. איפה אתם? אנחנו פה לניקיון, אנחנו מנקים. איפה חומרי ניקיון? זהו, אנחנו, אחי ואני פה, אנחנו לא מנקים עם כלי ניקיון, אנחנו עושים בלי ספונג'ה, יעני מנקים, תכשיטים, כלי זהב, אייבודים. יש לי פה דאבלט, רוצה דאבלט? קח דאבלט, 820 על HD. זה קובל! אתה רוצה נקרא לו? זה הכי טוב שיש מקובל. הלו קובל, בוא לפה, יש משהו... לא, אין צורך, אל תקרא לו, אנחנו יודעים לבד, אנחנו מסתדרים לבד, נחכה לו פה ורבבי, זה בסדר. אין בעיה, זה בסדר. אני רואה אתם בחורים נחמדים מאוד, עוד תפתחו בגאז' בבקשה. אין בעיה, אחי. אני פותח בגאז' עכשיו. כן, אם אפשר, אם לא קשה. וואלה, יאללה, בגאז'. לא נורא. אני רק רעב, פותח בגאז'. רק רגע אחד. אחי, לא נפתח הבגאז'. אחי, לא נפתח הבגאז'. לא נפתח הבגאז'. נפתח, זה טוב. נפתח. מה? הנה, אתה רואה, זה חברי העבודה שלנו. מצוין, טוב מאוד. ספונג'ה. מה זה? זה מפתח לפתוח דלתות. אני מבין, זה בסדר. ומה זה? זה לפתוח סורגים, אם יש סורגים. לא נפתח דרך. לא נפתח סורגים, אני מבין, בסדר. נו, וזה מה זה? זה להזעקה, זה לנתק את ההזעקה. זה טוב. זה טוב להזעקה. וזה מעבודה קודמת. זה מעבודה קודמת. מצלמות של בתים שהיו בבתים הקודמים. אתם עושים עבודה יסודית. מצוין, אז לאן אתם בסוף? וואלה, אחי, לאן אנחנו הולכים? לקופל. לקופל. קופל. יאללה, לקופל. רגע, תחזור! אתם שכחתם מדבקה לפעם הבאה! אבל היי לא גנבו מאיתנו את החוש החומר שלנו, את אהבת לארץ ישראל ובאמונת בהשם. חג העצמאות שמח!